שלום לכולם ושלום לכל מי שמנוי ורשום לערוץ של יוטיוב. אז אחרי שאתמול למדנו את התוצאות י"ד ותדבר, שזה בעצם הסיום של החלק על שלישי של מים מרבות של לגוני, אז עכשיו נתחיל מיות תציין, שזה בעצם ההתחלה של החלק הרביעי של מים מרבות של לגוני, וכמובן החלק האחרון. והנה בן שגנמלו שאורן שופלו ולמעלה מדלה עד אין קשו למטו מטו עד אין תכלית אין שתי מדרגות באורן שוב ברוכו ויין שפרון גדול ביניהם. למה? דימן שאורן סוף למעלה מעלה עד אין קץ ואורן אליו והסתום שאינו בגדר גיל והמשוכה ולעולם לא יעבור בגדר גיל לעולמות וכמיימר אנטי לא על כל אלוהים ושתים על קוסטימים אתה הוא עליון על כל העליונים וסתום על כל הסתומים. שום סתום בעצם. ומה שאורן סוף למד תמטו עד אין תכלית ובגדר גילוי על כל פנים ואורן שלח אל העולמות ובכללותו ובחינת גילי בעצמות ופרוס ובעצמות של גופה ובבחינת גילי בעצמי כביוכל מה שאין כאן מה שלמעלה מעלה עד אין קץ הוא שגם בעצמות של הוא לא בבחינת גילי אלא שהוא נעלם. ששתי עניינים אלו, מה זה אורן סוף למעלה מעלה עד אין קץ ולמטו מטו עד אין תכלית הם בית בחינות מקיף מקיף דאור יושר ומקיף דאור חוזר במוקף דור יושר ומקף הקרוב והמקף דור חוזר זה המקף הרחוק ויובן עניין זה באנסוגו זה כתוב בליקוטי תורה פרסת ראה אז ברפות שכאני לדייתי וגם דברמת כל והשמיים מסופרים של הרבי הרסב ויוב אני נגיד בסוגו וכמו ידו רחמו של הרב שמשפיע שכל לתלמידו. אז עוד הפעם זה המשל עם הרב. כמו שאמרנו אתמול, וכמובן כל מי שרוצה לראות את השיעורים ואת ההתוועדויות,
שיירשם כמנוי לערוץ. אז מה אמרנו אתמול? אתמול אמרנו עם הרב והתלמיד, שהרב הוא חכם, והוא מלמד את התלמיד, אבל התלמיד הוא לא כלי לקבל את כל הלימודים האלו. אז בעצם הרב הוא מצמצם את כל מה שהוא אומר לכמה משפטים, ועד ככה התלמיד הוא מקבל את זה. הנה מה שמתקבל, של המקבל, היינו חלק השכל והסברה שהתלמיד מקבל ובחינת תור פנימי, והוא מה שתיישב בכלי המקבל בכי טוב ובבחינות התיישבות ממש. אמנם עומק השכל מתן ביכולת התלמיד לקבלו, הרי הוא נמצא בבחינת מקיף על שכלו בלבד ומקיפו בהלם. מכל מקום, הרי זה בבחינת כובן של המקבל. למה? דאגם זה זומא שניסו בבחינת מקיף על שכלו הם בהלם בלבד. ומכל מקום הרי הוא בבחינת קירוב. למה הוא בבחינת קירוב? לפי שבמשך הזמן הוא יבוא על זה, וגם בהלם בלבד. ומכל מקום הרי הוא כמיימר, זה כתוב בלקוטי תורה. עד 40 שנה לא יבוא אדם על דעתו של רבו. אם כן, הרי במשך הזמן דרבן שנה הרי יבוא על עומק החוכמה, ולמדות הרי הוא בבחינות קירוב אליו. וכן מי שלומד את דניון ורואה או מרגיש שיש בעומק גדול ואולי יודע מהו העומק, אבל הוא מרגיש שיש בזה עומק עניין. הנה נעמוק הוא, אף שאינו יודע אותו כלל. מכל מקום, מאחר שהוא רואה שיש בזה עומק, או רק, או גם רק מרגיש ויש בדיומק דבר, הרי הוא בבחינות קירוב. ובמשך הזמן, וכאשר יצחק, אם הוא יעמוד גם על העמק ההוא, וזהו מוקיף ודוריון שהוא. דאגם שבבחינות מקיף, מכל מקום, הרי בבחינת מקיף הקרוב שהוא בקירוב אל הפנימיות. דאפס קשה הוא, הרי שהוא נעלה
הרי מתגלה וגם העלם, הוא יבוא לידי גילוי וכולו. אבל זכת הוא עמוק ביותר, והיינו הוא נעלם בעצם, וגם בבית כזה הוא לא מתגלה, הוא כמו חוכמת שלמה, דכתיב, שכתוב שהקדוש ברוך הוא הביא לשלמה חוכמה, כאשר דיבר לו, והיינו את החוכמה הזאת, ראינו שניתן להגיעה לידי נממת, משהו למעלה מגדר השגת הנברואים. למה? כי גם אפס כסור אינו מתגלה, ולעולם לא יעבור לידי גילוי ממת. מאמן. הנה השכלות אלו באים על ידי הלבון של המעלים ממומסירים, וכמו המסולים והחדים, שבהם הרי אינו נראה וניכר שיש בהם חוכמה ושכל, וכמו המיץ לשלמה. שאינו ניכר ונרגן בגודל החוכמה בחוכמת שלנו, ורק שיודעים אותם ממדוון שחזל מה שגילו להם ברוח הקודש מעט מהחוכמה שבמסולים. אבל במסולים עצמם הרי אינו נראה כל כך האור האור צריכה לחוכמה. לכן בסיפורי מעשיות שבתורה עדיין בהם סודות גדולים הרבה יותר כמו בדיני התורה, אבל אינו ניכר כלל, ולפיס שאין שמאור הוא סוד סתום ואינו בא לידי גילוי, רק על ידי אינסטר ואלים. והיינו, ואין שמאור הוא נבדל. ולזאת גם את גלות שלו, הוא בבחינות הבדול ואיתנות באין שם. הפרמכתרינון זה כל עניוני ובעבדולו ואיתלמות, והיינו דן של המספי האנסמי ובבחינת איתלמות ועבדולי, וניכר נקרבי יותר. למה? זה כאשר המשפיע הזמן שלו מתחוקם באסכול הזו, היינו באור הנבדל, וזהו כלול ידוע. זה כל אסכולו והתחכמות גורם תוספת אור וגילוי.
אמנם ארבע הגילים של מצוות שפלו הוא גם כן מתעלם בעצמו של זה, והוא לא דומה בכלל לכמו שהוא בהגיל לא בשכל. אז הלכה למקבל, למה? והנה בגיל יורשכל לא שייך למקבל, וכאשר המצפה אז ממש כאילו מצחוקם בזה לעצמו בעמק העניין יותר, הרי זה בבחינות קירוב על המקבל. דאגם שזה אומר שהמצפה עומד כאילו מצחוקם בו לעצמי. מכל מקום, הנה גם מאסכולו ויצחק מות החדשו, שהשכיל ויצחק עם המשפיע עצמו. בא מזה אפס קשור לדגילוי, שוב בבחינת המשוכו, הפירוש דקללות מאותו כזה, ובתנות המשוכו והתגלות, ולכן כל מה שמתגול בזה של המשפיע, הגם שזה מה שהמשפיע עומד כאילו מתחוקם לעצמו, וגם כמו שהוא לעצמו בתכלס, העומד מכל מקום, להיות דקללות מהות האור, ובתנועה והמשכו והתגלות, הרי הוא בבחינת המשוכו וגילוי, אבל בין שקלים עמוקים יותר שאינם שייכים אל המקבל כלל, שום שטור ובעצם. אם כן, הרי כללות מהות האור ובתנועה דיטלמוס, הנה כל מה שמשקל ומתחוקם. המשפיע בזה, אף סומן שגור משקל בו, הנה להיות דוכללות. המהות זה העונה, ובתנועה דיטלמוס. הנה גם זה מה שמתגל אליו, ואור הנבדל מצלם בעצמו זה אכפה בסוף י"ז, ונשאר לנו כרגע שלוש אותיות כדי לגמור את הבונסילגוני של הפרד קרבי של הרבי הריין. והדוגמה מזה יובן למעלה. ושתי העניינים, מה שאורן סוף ולמה למעלה, עד אין קץ ולמטה ומטה עד אין תכלית, למען שלמטה ומטה עד אין תכלית, הוא האור שבבחינות שייכות אל העולמות ובכללותו, ובחינת גילוי בעצמם של הנה איתה בפרדה. עד שלא הנה איתה בפרדה זה ספר. עד שלא נברוא עולם היה הוא עצמו בלבד, שהוא קל הלשם האור, ואומר על זה הוא בחינות נתר ואלם.
בעצם מה הוא נולד בניסו? והיינו שינו בגדר גיבל גם בעצמו שלי. ועצמו כאלה לגיל והתפס את האור וידוע זה כמו זה בעצמו הרי יש בית מדרגות שמות בשם שמות זה הראשון והשני זה שם די שמות זה לשם רבים ושם זה לשם יוחד יוחד זה שמות לשם רבים עם שבעים שורות הנבודות בין השילות. דאומד הצליח בעצמו בכוח על כל מצאת להיות בפועל. ושמו לסניגים. יוחד יוחד ומדען מספר לספריו. ובין בחינותינו הם גילו בעצמו שנסברך. הראשון זה ממלא כל העלמין, והשני זה סדר כל העלמין. אבל הוא קל על עצמו שאינו בגדר גילו במשוכו כלל בעולם. בלומן, אדירובי, שהוא מתעלם ומתקלל בעצמו שלי, ובחינה מדרגתו היא הנקראת בשם השר. שהוא מתעלם ומתקלל בעצמותו. ובכן, ובכן המדרגותו נקראת בשם השר, וכשם שהשר הרי סתום ונעלם מעין כל רואה, כן בחינת העצמות הרי סתום ונעלם ואין מחשבה ותופסת בו כלל. הוא רק בחינת העצמות. נסברך. דיין לא ראת, והנה המשוך העת והתגלות עושר העליון, הוא רק בשביל לנצח את המנגד וכנז באמון של זה בשביל ניצוח המלחמה עד פותחים את כל העשרות. עשר הדוגמה מזה יובן למעלה שכתוב שמצרים זה המצרים וגבולים ובחור עם מצרים
עם תוקף בעצם. הקריאה. ובשביל זה הוא מוציא רוח מעצותיו, והייתה בתיקוניתו על תיקון סמך תת. רוח דלת, דה, אבל קודמו די נכתיב כגאוגה, ותרגם את גיא על גוונותיי, ובידוע סוס וברוך ורחבור רמה בים, דנצור את הניסח ובפנים יוסקטר, וכנל באמנטל, דמיד את הניסח ונטוע ומוסרס בין שמנפס למעלה מכוחות הגלויים. עכשיו נעשה פבלנגן, כמו אתמול וכמו שישם. התוועדות החונן ליוצבת בשם. שזה עוד. יום. עכשיו בשם זה יום רביעי. חמישי, שישי, שפי, עוד שלוש ימים. אז אנחנו עומדים כרגע בשבוע האחרון ליוטבת, שזה עוד שלוש ימים. שבעצם, כמו שאמרנו אתמול, שביות שבט זה הילולת של חמיו של הרבי, הרבי הריין. וכמו שאמרנו אתמול, שהוא היה חסים מסותק אחרי מה שהוא עבר ברוסיה. ואומנם הסיפורים אלו הם אומנם הסיפורים אלו הם הם בהקשר של י' ב' וי' ג' תמוד, אבל אפשר לספר אותם גם עכשיו. בהתוועדות החונן להילולת שלו. אז אמרנו שכתוב בפרק כ"ז בתניא, שצדיק שהוא מסתלק. אז הוא נמצא כאן בעולם הרבה יותר מאשר שהוא היה חי. למה? אז כי צדיקים הם נקראים חיים גם אחרי שהם הולכים לעולמם. והסיבה השנייה, וזה גם בעצם הסיבה שהאדמו"ר הזקן הוא כותב בתניא. מה? הוא כותב שמה שחיילת צדיק
זה לא חיים גשמיים כמו שלנו. הנה. נקרא. זה באיגרת הקודם. פרק כף זין. כתוב בדואר דסדיקת את פטר יצטר כך בכל דבר מן כתוב בדואר שסדיק שמסתלק אז הוא נמצא בעולם הזה הרבה יותר מאשר בחייו. למה? וצורך להבין ויש לנו על דרך מה שקיבלתי על מאמר החנ"ל בין צורך חיים לכל חי. אז כאן בעצם כותב שהחיים של הסדיק ואני מוסיף ובפרט החיים של הרבי של רון בני ישראל של משה רבינו של דודור, אז החיים שלו זה לא חיים גשמיים כמו החיים שלנו, אלא זה חיים רוחניים. אז החיים של הצדיק זה חיים רוחניים ולכן הצדיק שהוא אחרי שהוא מסתלק אז הוא נמצא בעולם הזה הרבה יותר מאשר בחייו.
Vodka buri tandava Niente, niente capo come va una bova, niente capo come va una bova, אחד הסיפורים שהגיעו אליו שבאחד החקירות הגיעו אליו עם אקדח ואמרו לו שהאקדח הזה יכול להפחיד הרבה אנשים. אז הרבי הריין שלו היה ככה. כל הקג"ב והמשטרה ומול כל הקומוניסטים לא פחד מהם. אז הוא אמר שהאקדח הזה הוא הפחיד רק אנשים שיש להם שתי עולמות, רק אנשים שיש להם שתי אלוקים ועולם אחד. אבל אני שיש לי שתי עולמות ואלוקים אחד, אז השעשוע הזה לא מפחיד אותי. ועוד סיפור, ונגמור עם הסיפור הזה, שפעם אחת הגיעו אליו הוא אמר לי שזו פעם ראשונה שאני נכנס למקום ואף אחד לא עומד מתי שאני נכנס. אז הם אמרו לו, אין לך מושג למה אתה נכנס. אז אמר להם, כן, אני נכנס למקום שפטור ממנוגה, כמו בית שימון ודיר של פרות, ככה הוא אמר. הוא לא פחד מהם בכלל. נגמור את השיעור ואת ההתוועדות בתקווה גדולה, שעוד אפילו לפני סבן נזכה כולנו ביחד להתוועד עם הרבי ועם בעל ההילול וסדיסטבט, שזה הרבי הריין בעיר הקודש,
הר הקודש. ובבין שמקדוש המפלישי ובתכף מיד מאמין. לחיים, לחיים ולברוכה.